שלום לכם, ושלום לכל מי שמנוי ורשום לארון שלי, לחיים ולברוכת. אז אנחנו כרגע בהתוועדות מוצאי יום הלולה, בהתוועדות ליל שישי. ואומנם גמרנו את ג' תמוז, את יום האלולה, כן? אבל הכי טוב לגמור כזה יום קדוש עם המיימר האחרון שקיבלנו מרבי. ואת עוד תשווה את בני ישראל. אז בעוד קצת אמרנו, בעוד קצת אמרנו, מה בעצם הנקודת שלה, אוטוטוטי, הנקודת שלה, אוטוטוטי, זה שקימו וקיבלו היהודים את אשר חילולתם, זה בעצם היה אחרי פורים. זה בעצם הנקודת שלא קצת. עכשיו נעבור לאות יוד. ויש לימור, שפכי נשמה עיר, והנשמה המתגלת על ידי האנג'ן דקושיס, מזה שנמצאים בגולוס, הנה את השתר מפכי נשמה עיר, והנשמה. שמתגלת על ידי מסירת נפש. אז בעצם הרבי מתחיל את התיעוד בזה שבחינת המאור של הנשמה שמתגלת על ידי הקוטין, כמו שאמרנו, עם השמן, כן, איך עושים שמן זית. בעצם לוקחים את הזית וקוטים אותו עד שיוצא השמן. אז אותו דבר איתנו. אנחנו קוטשים אותנו בגלות. וזה שקוטשים אותנו בגלות, זה דרג נעלן שיותר מהדרג מבחינת המאור שלנו שמו
Mit Schreppnäppchen. Weil ihr nur dem mit Masse die bemalten Teure. Alter Rock. Atrolle. Echelulatis. הרי אמרנו באותיות הקודמות באלף בבית אמרנו שהקודש ברוך הוא כפה על בני ישראל הר כגיגית ובעצם בני ישראל הם כמעט את כל המצוות, אבל מפחד. אבל אחרי פורים הם כמעט מיבו. ובימי אחשוורוס הייתה הקבלה וקיבל ליהודים. למה דווקא בימי אחשוורוס היה את וקיבלו היהודים? וכדי שקדימו נאי של לניסמו במסן טרו. וקיבל היהודים וכדי שקדימו נאי של לניסמו במסן טרו. היו מפני שקוף עליהם הר כגיגית. גילים מלמעלה. ובימי אחשוורוס הייתה קבלה מסעדת מהם. עכשיו הרבי אומר שזה שהקדוש ברוך הוא כפה עליהם הר כגיגית, כן? זה לא היה מצד עצמם. אבל בפורים זה כן היה מצד עצמם. ויש לימור שהאמון עד ישראל מצד שאני שהנשמות שלמעלה רואה אלוהיכות, כמו שאמרנו באותיות הקודמות באות ו', שהחלק שחלק הקטן של הנשומו שנמצא למעלה, אז רק הוא רואה אלוקות. אמונה שמשתתפים בו הוא על דרך שקדימו נאי של לנשמו במסנתרו. מצד הגילוי דלמעלה. וזה שבימי אחשוורוס הייתה הקבלה מצד עצמם. למה בימי אחשוורוס כל הקבלה של כל המצוות זלם מצד עצמם? למה? וכי אז נתגול העסקת חוץ בלגות
Se mi sotto e se me ne sono. Il caso sa se mi sotto mi sotto. O per forza si letto l'almo. Se gamba che se me ne sono. Io sono cojo. Se gamba che se me ne sono. Io sono dogmat. Stai in giorni manali. Da quello che se me ne sono per gli adam sarà l'almo. Se vanno a creare le cose sacrune. O come da Vanessa. O come sarebbe fai bekommen anderen se bereitam benokom seinsam gedrosset zora mitwit eierlei mitwit nebit befeuern mitwit komme bekommen sollen und so boh hoch dem dienen. Se bawa hokoh limdini. Se bawa lansak betara mitmen mitara kakaba. En ni kapen kolkak amtara nefen. So ayadam mikaydem. Atara biomerpo. Saiu cama do cama e judim. Saiu cama do cama e judim. Se perguntia, saiu o que se gosta do que me tem a mim, mas antes é mais roubem seus nefes. A bala que sabe, עכשיו כשנמצאים באמריקה, ששם הכל פתוח וחופשי, אז אין להם כל כך מסירות נפש. למה? כי זה שעמדו במסירות נפש, במשך כמה וכמה שנים, ולפי שהעיר בהם גילו יתמה נשמה. שלמעלה מככו סגלויים. ולנס על ידי זה שני בככו סגלויים עצמם. אז למה כשהם היו ברונסיה היו להם כל כך מנסירת נפש? כי היו בהם גילו יצם הנשמה. בגלל זה, כשהם ברור שהיה להם מסירות נפש. וזה עצם הנשמה. אנשים גם בככה סגורים כנראה שיפי. ושעצם הנשמה הוא עצם שלהם, ואין צריך זה לעניינים של כוחות סגולים עצמם. אז עצם הנשמה זה עצם שלהם. וגילו את הכוחות עצם הנשמה. Bezi sonic balvenitke. Mizi sonic sabagolus un sagam kohot saglim sri. Ansiyo de kohot saglim.
y de malo. En como el jardimento, veían su alma. Desde ese semana somos vacíos. De quejas, en dogma tenían en le fiche came se manejamo y mugda bagadero bagadero será el mal mercio de acuerdo en se manejamo el año demo de בתוך גדר ככה רב מופו והגדר שלה היא למעלה מהכל אבל מצד השם הנשמה כמי שהיא מוטרשת בעצמות הפשיטות זה הנשמה והסיור זה הכוחות שלה עם כל אחד. ועל פי זה יין שלמה, דפחי נשמר את הנשמה, שמתגלה של ידי מציאת נפש, היא עצם הנשמה, כמי שהיא מוגדרת בעניין הפשיטות. שלמעלה מציור דקחת ובחינת אומר דה נשמה שמתגולת על ידיינו דקותת מידי שנמצאים בגולות וגילו יוצאים הנשמה כמה שהם מוצרצת בעצמת ונגמר את ההתוועדות הזאת התוועדות לנסיסי והתוועדות מוצאי ג' תמוד בתקווה גדולה שעוד הסבס או אפילו עוד לפני סבס כולנו ביחד נזכה בעזרת השם לתבד עם הרבי בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדש השלישי ותכף ומיד ממש לחיים ולברוכים